מה קורה חבר'ה? אנחנו כאן בבלו פוטד בובי. אנחנו הולכים היום לעשות 3 דברים. אני עם חבר שלי עדן. בואו נתחיל. אוקיי, בואו נתחיל. אז זה death match only first person. מקווה שיהיה כיף. אוקיי, עדן, אתה רוצה להמר? אני מאמר על הסטארט. אני מאמר כמה שאני יכול. אין לי בחוץ קאש, אז אני לא... אני אשאר את זה, זה יתבטל בטח, אבל לא. אם מספיק אנשים מכם ירצו ויבקשו את זה, אנחנו נפתח גם אולי קרו שכולם, כל מי שמשחק איתנו ב-GTA, אנחנו נשחק גם GTA, נעשה הרבה סרטונים, אנחנו נעשה גם GTA, אנחנו נעשה Need for Speed, מה עוד נעשה מתן? בלק אופס 3. אנחנו נעשה 3, Battlefield Hardline, אם יש לכם רעיונות לעוד משחק. טוב, אותי. עוד משחקים, אז תציעו לנו. מתן, אתה עם הזה שמכוונים עם ה... כאילו... כן. עם הקטע של האקדח, נכון? לא עם כן. לא עם הנקודה. כן. אנחנו נעשה גם Battlefield. כן, Battlefield Hardline אמרתי. זה היה משחק שאנחנו כרגע, אני מת לשחק בו, אני מת על Battlefield. נראה לי מתן פה. שיט. יש פה רובה. מתן, זוכר מה הייתי עושה פעם? כן. היינו משחקים דסמטים? אתה זוכר מה אני הכי אוהב בדסמט? ועדן מסטול. אמן. וואו, עם איזה רובה אתה? יש לי את האייקי. איפה אתה עומד? אוי, לא, גם כמה שעות שתראי. מתן. כן, כן. איפה? אני פה. איפה אתה? פה. יש לי תחושה שזה... לא. הנה חמודי. הורדתי לך חיים? לא כיוונת עליי בכלל. באמת? כן. וואי, נעלמת. ראיתי אותך על המסך ופתאום נעלמת. וואו, זה לא טוב, אתה די מנצח אותי. זה מוזרה לגבי הלייבסטרים, אני מקווה שהכל יהיה בסדר. מתן, איפה אתה? הנה אתה מצב. שלום עדן. אנחנו נסיים את ה-20 הרגות האלה לפני ה... למה אני עם האקדח שיש לי את כל הדברים האלה? יש הרבה רובים. מתן. מה זה היה? מה זה היה? הדשוט? יש מצב, אני לא בטוח. מתן. כן. משתמש לך אקדח, בוא. אני אקח לך אקדח, בוא. למה יש לי תחושה שאתה מכוון עליי? לא יודע. אוי לא.
וואו, לא הספקתי להסתובב. לא ראית אותי? לא, כי בדיוק החלפתי נשק. הנה רובה טוב, אני יכול להשתמש בו הרבה. הופה. מה זה היה? שלום. אני אפסיד לך, אין מצב שאני אפסיד לך. אני לא מסכים לעשות דבר כזה, אני לא מסכים להפסיד לך. אוי. פדגן. הורדתי לך אבל חיים? כן, הרבה. זה לא בריא לרוץ באמצע הכביש, מתן. נכון. נכון. אוי ווי. למה שמתי את זה על פרסט פרסונוני? בוא מכות, עכשיו לקחתי מחבט בייסבול, אתה גמור. גמור. כן, אני בטוח. לא, אתה מת, אין לך סיכוי עכשיו. אחלה מחבט בייסבול. המחבט בייסבול מהיר, זה לא סתם מחבט בייסבול. כן. לא הורדת לי חיים אחד, מה זה היה? איי, יואו. כמה חיים נשארת? בקושי הורדת לי. מה? למה יש פה סנייפרים? דברים על... הנה, כל מה שיש פה זה טנקים של דלק. איי. זה בסמש גרוע. אחלה בסמש. ממש כיף. כן, הוא בסדר. 200. לא. לא רציתי לקחת את הסמים, מה אתה יורה עליו? סליחה. אתה מקבל את סליחתי? לא מקבל את זה. לא סולח לך. איי. מה זה, איפה אתה? מה זה, איפה אתה? הנה אתה! לא טוב, לא טוב. אני לא יודע איך אני שורד את זה. אני במצב לא טוב. הופה, יש עליך באונטי. אוי, לא. זה היה נורא. יצאתי לחיים. מתני. עדן. וואו. מה? איך זה לא הורג אותך? מה, אתה צורק? זה בקושי יוריד לך חיים, נכון? כן. וואו, זה היה כזה מוזר. לא, אחי. אני לא יודע מה קרה. זה פשוט... אני מחורר אותך, אבל לא סתם. כל הכדורים אמורים לפגוע, וכלום לא קורה, אתה לא מת. מה הקטע של זה? הצופים יהיו העדים שלי. אני יורה עליך ויורה עליך ויורה עליך ואתה לא מת. תשמע, עדן, אנחנו בתיקו. אני יודע, זה בעיה. בעיה קשה מאוד. יש לך פתרון לבעיה הזאת? כן, שדי נגמר הזמן. וואו! לא. לא ראתה לי חיים בכלל. איזה מזל. איפה אתה, מתן? איפה אתה? אתה רואה אותי? לא. אתה רואה אותי? לא. אבל יש לי תחושה שאני יודע איפה אתה. אני לא רוצה להתקמפל כדי לתת מספר, כי אני יכול להתקמפל עכשיו ויגמר. לא. יש לי מלא זמן. וואו. המון. מצאתי את הרובה החדשה שאני חושב להשתמש בו במופע הזה. המייקרו SMG פה מטורף. אוי, לא, אין לי אמור. פאק, אין לי אמור ברובה. וואו. זה שנייה מת. גם אני. הופה. איי. יאללה, תמות. לא, אני רוצה לעשות ריספונים מהר שאני יכול להרוג אותך.
אתה רואה אותי? כן. ידעתי אוי, שתרוץ בשבילך. זה לא התכוון לי אוטומטי. ידעתי שתרוץ בשביל החיים. ידעתי שתרוץ בשביל זה. זה היה ברור. איי. היי, לקחתי סמים בדרך. יש, שתינו הרגנו אחד את השני. עוד מעט נגמר הזמן, עוד מעט נגמר הזמן. איזה מותח. רוצה רק אקדח, אחי? לא. בוא נעשה בחצי דקה האחרונה רק אקדח. טוב. אבל באמת רק אקדח. סבבה. אבל מותר להשתמש עכשיו באקדח עם בעל, נכון? כן, ברור. אוי ויי. יאללה, אחי, תחליף לאקדח עד שאני אעשה ריב. סבבה. אני עם אקדח. יאללה. הופה. אוקיי, אתה רואה אותי? כן. אז אני לא רואה אותך. אתה רואה אותך, אני רואה אותך. אני פה. פאק. הופה. תיקו. תיקו 10 שניות אחרונות. 10 שניות אחרונות. בוא, רוץ אליי. רוץ. גש אליי, גש. תיקו. מה? ניצחתי אותך. למה? אין לי מושג. טוב, זה היה כיף. כן. נעבור עכשיו למקצוע השני. כן, אוקיי, אז המקצוע שלנו הוא ליד חוף הים. מי שמשחק, אני מניח שהוא מכיר. יש מין מבנה כזה שאנחנו הולכים להיות שם ולנסות להשיג 5 כוכבים של משטרה. טוב, בוא נעשה פרי מוד. אוקיי. בוא תצא. משהו בזה. גאון. עכשיו מה שהולך לקרות זה שאני הולך לצנוע, ניקח קצת מרחק, לעשות גובה ונצנח. אוקיי, אז באיזה כלי נשק ראשון אנחנו נשתמש? אדלי, די. טוב, יאללה, בוא. אני לא רגיל לזה, חכה, אני צריך איך להביא אותו עכשיו כדי להגיע לטוב. טוב, אני מתחיל להשיג משטרות. חכה לי. למה אפשר לשתי משטרות? אוקיי, אז בתור התחלה אנחנו נשתמש רק באקדחים שהם לא מהמהירים. טוב. למה הם לא יכולים להיות בשום מקום? סוף סוף.
מישהו השאיר את המכונית פתוחה, זה לא רעיון חכם. אני רואה מכונית אדומה עם דלת פתוחה נוסעת אחורה. זה לא אני. טוב לדעת. כן, טוב, תתחיל להשיג משטרות עם אקדחים. אוקיי. אוי, זה יורים עליי. אוקיי, יש עליי משטרה. רגע, רק פרסן מוד אבל. אוקיי. זה סנייפר, אוקיי, אסור לי. אוקיי, יש פה משטרה. אוקיי, ואני בפרסט פרסן מוד. ממש קשה לשלוף אותם. שכאלה רחוקים. הופה, גלגול. אח. התאפקתי עליך. איפה אני? כושי. כושי. טוב. לא גיסה, לא גיסה. מתן, איפה אתה? אני פה. הנה אתה. לא, אל ת... שחקן מטומטם, רצה רדת ליבה. טוב, אני הולך על הגג הרחוק אחר. כמה כוכבים יש לך? הופה, יש פה מסוק, סימן שיש לך 3 כוכבים. אתם. תזכור, מתן, צריך שיש שנינו בו זמנית 5 כוכבים. כן. טוב, עוד שנייה לי 4. אוקיי, תיזהר, מישהו הולך ליפול פה. אוקיי, יש לי 3. כן. טוב, אני אשנה אקדח. כן, גם אני. אני אשתמש בריבולבר. הופה. אוקיי, אני רוצה להשתמש באקדח המהיר, שיט יורים עליי. ממש כואב לקבל ירייה מהדבר הזה. בן אדם מתרסק, 2 יריות הוא מת. אני הולך למות, אאו. אני עם 4 כוכבים אבל. יפה, גם אני הולך למות. רד. אוקיי. כל 5 דקות שאנחנו לא מצליחים עם האקדחים נגיד, אז עוברים לקטגוריה אחרת. אוקיי. טוב, איזה אקדח אני אקח עכשיו? אני אקח את ה-50 קאר. 50 קאר. טוב, הוא לא מכוון בשש, אני מחליף אותו. אני מפיל אנשים מהמסוקים וזה ממש כיף. טוב. אני אקח את האקדח הזה. מתלבט איזה אקדח לקחת. אתה זוכר שאסור במהירים. ברור. אוקיי, יש לי 4 כוכבים. טוב, אני אקח את האקדח הראשון, את הפיסטול. פיסטול, לא פיסטול. זה שם פיסטול. פשוט פיסטול. לא שם מיוחד. אוקיי, מסוק מגיע, תתכונן. כמה כוכבים יש לך כבר? 4. טוב, אני הולך שנייה על הצד שני, איפה שיש הרבה שוטרים. רגע, נפלתי. זה הכי מעצבן לכל פה. הוא בנה עליך. אני ראיתי שוטר נופל, אתה קשור לזה? כן. זה לא יפה, מתן. למה אתה עושה דברים כאלה? למה אני תקוע פה? איפה? אני תקוע בתוך הסירה. מה? אני לא יכול לצאת ממנה. שיט, הרגו אותי. אוקיי, תחזור לפה. טוב, אני בא. אוקיי, עוברים קטגוריה, אחי. אוקיי. טוב, אני משחק עם ה-SMG הרגיל. תהנה, אני בא. ברגע שלי יש 5 כוכבים, אני יכול להצטמפר עד שאתה מספיק. כן. ולשמור על שלי. אוקיי, SMG עכשיו? כן.
פוצצתי מסוק יכול להיות. קיבלתי טרופי. נו, למה אין לי 5 כוכבים עוד? נראה לי שאתה חייב להשתמש באקספלוזיב, אבל לא בטוח. למה אתה פה לבד? תסייע עם החברים שלך. שוטר מטומטם, כאילו, יש שני משוגעים שמתבצרים בבית, יורים בחברים שלך, ומה אתה עושה? על מי אתה מדבר? יש פה שתי משוגעים? בוא נלך לטפל בהם. לא יודע. אחד קוראים לו מתן, אחד קוראים לו עדן. לא מכיר. מה זה הדבר הזה? תסתכל, יש פה ליד. מה? הקירות עלו. גם זה אצלך או שזה רק אצלי? על מה אתה מדבר? הקיר פה מולך עלה. שנייה, חכה רגע. איפה? כאן, מולך, זה. לא, אני לא רואה. אצלי יש לג והוא פשוט עלה, אחי. כאילו שהוא איזה... טוב, אני מתתי, זה לא טוב. טוב, צריך להפיק שוב את ה... חייבים להפיק 5 כוכבים. כן. טוב, יש פה שוטר, פה שוטר, פה שוטר, עוד פעם. אוי, לא, עכשיו זה ירד חזרה. אוי, לא, אוי, לא, אוי, לא. יש עליי 3 כוכבים, חשבתי שאני אוכל להיכנס בקלות. אוי. טוב, אני פה חזרה בפנים. טוב, כמה כוכבים יש לך? עכשיו רק 3, כמעט מספיק. עוד מעט עוברים לעשות טרייפד. סבבה. אם בעשות טרייפד אנחנו לא מצליחים להשיג 3 כוכבים, השפלה רצינית. כן, לא 3, 5. 5 כוכבים, כן. מה? למה אתה לא מת עוד? למה אתה חושב שאתה יכול לראות עליי? לא, שיט. הופה, אני על הגג. הגדול הזה. כאילו על הגג שמולם. חושב שכולם מסתובבים. תבוא לפה גם, זה כיף. רגע, שיט, עמדתי. טוב, אני עוד חי. יש לי 4 כוכבים. בוא נרשם את זה. נקבר לי קצת. נו. טוב. אני בדרך. טוב, יאללה, נראה לי הזמן לעבור לעשות טרייפלס, לא? תהנה. יאללה, אני משתמש בקרבן, שנראה כמו ה-M16, M4. יש לי עליו גם צבע יפה, אז אני אוהב להשתמש בו. יש לי צבע מיוחד. וואו, חיסנתי. זה היה פשוט עצוב לראות אותו ככה. משעמם לכם בחיים? נו. שיט. תיזהר שלא יראו בך. כן. היי. במה אתה משתמש? נו, אם הוא נוחת זה יהיה אדיר. לא נכון, אף פעם לא ראיתי מסוג משטרה נוחת. מה? טוב, יורים עליי, זוז. הוא רק הוריד שוטרים, הייתי בטוח שהוא נוחת ועוזב את המסוף פה. הייתי רצת עליו ונסה להתפוצץ. אני משתמש אסולט הסטנדרטי. אסולט רייפל כאילו? כן. כן. מדוע? סתם. אתה יודע מה, בוא נחליף. אני אשתמש
Advanced Reef. הופה, משעמם לך בחיים. אוי, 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 פאק, זוז, אני צריך לרדת. אני נשמת. טוב, אני מחליף ל-Advanced Life. כן, זה מה שאני איתו עכשיו. יאללה. כמה כוחות יש לך? 4. יאללה, אני קרוב ל5, אבל אני מרגיש את זה. טוב, אני אומר בוא ננסה קצת עם אקספלוסיב. נגמור עם זה. לא אחי, אני רוצה ממש... אוקיי. אוי לא. חויר אותך. יורד לך. כדור אחד לפילות. אוקיי, אני חייב לרדת, אני יושב. בוא. וואי, כל הבערך שלי דם. אתה רואה? אני אומר נעבור ל-RPG וכל אלה. אוקיי. יאללה, לקחתי את ה-RPG שאני חושב יום אחת כאלה. איפה? אני מעסוק שאני מסתכל עליו. אתה רואה אותי מסתכל עליו. אני אחסר אותה, אני יכול לראות לדעת. אוי, הם לא רואים אותי. איי. תשאירו את זה. שיט. איזה פגיעה. וואה. יש לי 5 כוכבים. יאללה, תורך. עליי. מה אתה עושה? למה אתה עושה את זה? בטעות. זה קוקר. שיט, אני הולך למות. לא, אל תמות לי. אני שומע 5 כוכבים שממשיך רע. הרגע חלק ממטוס עף לפה. כן? כן. לא הסתכלתי. איפה? לידך. כאן? כן. לא, קצת קדימה. כאן? שנייה, חכה רגע. לא, אוי, לא מת עכשיו. זה חמור. אני מנסה, אני קרוב. אני מנסות לראות עליהם קצת גרנד לנצ'ר. זה הולך קשה. זה יפה. זה יפה. יפה. כמה? 4. למה לא נתת לי לראות בו? תירה בהם אחי, תירה, גם אני צריך לראות קצת. אם לא יתעמם לי. יאללה, אני משתמש יאללה, מולטו. יאללה, בוא, מחבץ בייסבול, בוא מחבץ. טוב, אני חייב להשתמש עכשיו ב-RPG. יאללה, אחי, נו. שנייה. איפה נעלמת לי? מפספס אותך. אני רב לך עם שוטגן. יש לי 5 כוכבים. הצלחנו. אוקיי, עכשיו משתגעים אחי. עכשיו אפשר להשתמש במה שאנחנו רוצים. שוטגנים וצריך לצאת. אסור לרדת מהגג. אוקיי. ומותר להשתמש במה שאנחנו רוצים. אוקיי. בום. אוי לא, אני עוד שנייה. אני מת, זהו, טוב, יאללה, תמות בי המצב ואני אתחיל את המרוץ כבר. תזמין אותי. זה היה כיף. To heaven! יאללה, תזמין אותי, אני מת. נעשה בייק רייס? לא, אתה יודע מה ממש בא לי? אתה זוכר את המרוץ באוויר? מה, עם הוול רייד? כן. שים אותו. לא, אחי, זה גרוע, עשיתי את המיליון פעם. טוב, תבחר, לא אכפת לי. עוד לא עשיתי אותו. הוא נראה מגניב.
אני לא זוכר איך עשיתי אותו. טוב, יאללה, תזמין אותי. כן. אני שם פוינט טו פוינט GTA, נהיה לנו בעיה, אבל... רק אם באחר, אתה רוצה שנפות את זה אחד השני או לא? לא, נעשה מרוץ באיזי ככה. איזה מגניב. עוד לא ראיתי את זה, ראיתי את זה בסרטונים של אנשים אחרים. הם רוסטאר עשו דבר חדש כזה, מי שבמקום האחרון, במרוץ, יש לו, אתה יכול להחליט אם יש לו 15, 30 או 60 שניות לעקוף ולהיות מקום אחד לפני האחרון. מגניב. אם יש מעל לזמן שקובעים במקום האחרון, הוא מתפוצץ. נדיר. טוב, אני מתחבר. אוקיי, התחברתי. תתחיל. אז זאת אתה משתמש? לא יודע, זה סופר? נראה לי נשתמש בזנטורנו שלי. אין לך T20? לא. לא קניתי אותה בכוונה. למה? לא יודע, לא רציתי. העדפתי... היה לי את הכסף בזמן הלואו ריידר אפדייט. טוב, אני מהמר. יאללה, גם אני. אני מהמר 7,500, זה הכי הרבה שאני יכול. טוב, יאללה, גם אני. אני מהמר 10,000. יאללה, זה יהיה מצחיק. איזה לקחת? את ה-T20? סבבה, יאללה, בהצלחה עדן. הצלחה מתן. מה, למה זה... וואו, זה רגע זה שם לי פרסטות, אחד ששמתי את זה בטעות לפעמים. שיט. אם לפוצץ או בלי? בלי. יאללה. רק בקטע מסוים, זה יהפוך לשחק. טוב? כן. וואו, זה כיף. עוד לא עשיתי את המרוץ הזה. כן, גם אני לא זוכר אותו. בפלייליסט שנוכל לעשות לסרטונים הבאים. סבבה. אוי, לא. עשיתי 360. אני מת על ה-T20, אני אוהב איך שהכנף שלה עולה קצת. כן. אוי, לא. אוי, לא. היה לי בעיה. זה לא... אני לא יודע, אותו שלי נתקע ברמפה ולא הצליח לעבור אותה. מה? גם לי זה קרה עכשיו. אתה רואה? לא, אתה תעשה ריספון ותעשה את זה שוב. זה יצליח לך. זה היה מוזר מאוד. זה רוקסטאר בנו או מישהו בנה? מישהו בנה. הצלחת? כן. אני אוהב את הקציצות האלה. יש פה גם... לא, חשבתי שזה טרול, אבל זה לא. זה פה כבר, אוי, לא. איך מפה, ילד? בוא'נה, יא רמאי, לא לקחת קפיצה. נו. נכון? נכון. לא ראיתי שיש קפיצה שם בכלל. שיט. לאן אתה הולך, מתן? לא. יש, תפסתי את זה. שיט. איכשהו תפסתי את זה, עפתי עקום לגמרי. מה זה? איפה הצ'ק פוינט? אתה פשוט צריך לנסוע על הרמפה, אחי. וזה פשוט יחליט לך לצ'ק פוינט. הבנתי. אוי, לא, נחתתי. יואו, איזה כיף זה. רוצה אחרי זה לעשות עוד מרוץ מתן? אני לא בטוח שאני אוכל, אבל נראה. מה? איך יכול להיות... די התפוצצתי. אתה צריך לעלות את כל הבניין? מה זה הטרול הזה?
איך מגיעים לשם? טוב, כן, טוב ששמתי את זה. במקום שאני הגעתי אליו, אחי, יש טרול, הוא סגר את זה, לא יודע אם זה טרול או זה באג או משהו כזה, אבל הוא סגר את המפה לגמרי, הוא פשוט תרוץ ותגיע לצ'קפוינט, זה בתוך איזה חניון, אי אפשר להיכנס לזה. אוקיי. אז פשוט תיקח את הצ'קפוינט ואז תעשה ריספון. אוקיי. אאו. נו באמת, אני עדיין על הבניין שם. יואו, איזה מגניב. אני מת הרפש, בחוץ מהקטע הזה אני מת הרפש. איי, טוב, אני עוד שנייה בכיסא, אני עוד שנייה בסיום. כן? כן, מרוץ קצר. נעשה אחרי זה, נתחיל מרוץ אחר אחי? נעשה מרוץ של אופנועים אולי? מרוץ של אופנועים ונגמור את הלייב, את הסרטון. יאללה. לייב טריינינג. וואו. נצליח לבקסט, אני מקווה שלחתי את זה. כן, ראיתי. רוץ, אתה תספיק. סענו, לא צריך לרוץ. טוב, DNA. אין ברירה. לא נורא, יאללה, תתחיל משהו של אופנועים. 7,000 שקל חמודים שלי, אהבתי אתכם. יש לי בונוס, נכון. אוי, קבל, אתה רואה את הרכב שלי? חנוי בבית כזה? כן. יאללה, בוא נעשה משהו מפה של אופנועים ו... That's it. יאללה, בוא נעשה את זה. זה נראה לי שיש בו הרבה רמפות או דברים כאלה, אבל אני לא רוצה אופנועים בזה. שוב, אני שם את זה על GTA. אוקיי. אני מציע שיש לנו... יאללה, תתחיל. אין בעיה. רוצה רק שוטגנים אבל? סבבה. אוקיי, זה לא מרוץ מאוד ארוך. אוקיי, אני אשתמש בבטי 81. אמרתי את הכסף שיש לי. טוב, אני גם רגע. גם אני אמרתי. יאללה, בהצלחה. שוב. בהצלחה גם לך. כל המכוניות שלך צבועות אותו דבר. אוקיי, יאללה, בלי להרוג. לא, רק האופנוע הזה והמכונית צבועים אותו דבר. אוי, לא שיפרתי את הטורבו אצלי. ביי ביי מתן. מותר להשתמש בטילים? כן. אוקיי. זה פגע בך? לא. קיוויתי שזה נפגע. כן, הנחתי ככה. מתן, מה אתה עושה? בטעות, תירגע. ריספון. אוי לא. מה? לא, אבל אתה יעשת אותי. אמרת? כן, אתה לקחת את הטורבו? כן. אוי לא, אני לא לקחתי אותו. השתמשת בו כבר? כן. אוי זה טוב. כך, לא היה. זה לא היה פייר מתן. שיט, אתה מאחוריי. אני יודע. אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוי לא! גם אני התרסקתי. שיט. מה? למה התחלת לפניי? כן, עשיתי ריספון ברגע שראיתי שאני פוגע, אז עשיתי ריספון כבר. לא, לא לקחתי את הטילים. אהה.
מקווה שאחד המכוניות שאני עובר כרגע יגיעו בכך. בכל הערה שיש בזה, אחי. שיט! אני רואה את הרסיסים של האופנוע שלי. כן, נראה לי זה הסיום פה. אוי, לא, עמתי על הקיר. יאללה, עכשיו הגיע הזמן להתרסק, עדן. ממש לא, לא אני להתרסק. לא, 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 לא. לא, גם אני התרסקתי. ריספון, נפלתי יותר חמיים, אחי. לא, אני מול הצ'ק פוינט שעשות. ניצחתי. הנה, על הבוק. טוב, אני אסיים את זה, אבל... יאללה. כן. אותן? כן. הפסדתי עוד קצת כזה. לא, דיסלייק. טוב, יאללה. פרי מוד? כן. עכשיו, איך שנצא ניכנס לפרי מוד, כאות תודה על זה שניצחת אותי בשתי המרוצים, וכאות זה שיש עליך באונטי, אני אהרוג אותך. טוב. אם תתפוס לי איתו, תהרוג אותי. הפלתי אותך מהאופנוע? לא, ירדתי מהאופנוע. הייתי בטוח שהפלתי אותך, היה תנועה כזה שכאילו פגעתי בך. חברים, הוא לא סופק, אני אתחבא לו. אני אתחבא לו בחיים האמצעתי. אוי לא, אני מת, אני כל כך מת. לא מטבעי. עכשיו מטבעי. סבתא, למה דרסת אותי? סבתא, למה? אוי, לא. איך הגעת לפה? איך הגעת לשם כל כך מהר? אוי, לא, לא, מטבעי. אוי, לא, יש עליי משטרה. ביי מתן. ביי. ראיתי אותך. כן? כן. יש פה איזה שתי מכוניות שעשו דריפט משוגע. זה שאני נפלתי מהאופנוע שלי ואני כרגע רץ ברגל. אתה רוצה שאני אאסוף אותך? כן, נשמח. שיט, יש עליי משטרה. טוב, משטרה, חכו רגע. עוד לא, אני הולך למות אחרי. כל נפילה קטנה שלי מהאופנוע אני מת. אני פשוט הולך להישאר פה על איזה הר. ביי מתן. לא רודף אחרי אנשים. הצילו אנשים. תקראו למשטרה. האופנוע שלי פשוט עצר. אתה רואה את הניידות שם? אני לא מסתכל. כן, לא רואה את הניידות, ראיתי רק את הפנסים של האורץ שלך. זה אצלי. אני גם עושה סטאנט ברגע בזמן שאני
חכה שתתפוס אותי. אני מת, אני כל כך מת. אתה תפס אותי, אני מת. נתקעתי בצינור. איזה מזל שנתקעתי, גם אני אהבתי, עשיתי כזה ווילי, ואז פשוט התחלתי בגלל שהווילי שלי היה גבוה מדי. אני בינתיים ככה של כמה אנשים. טוב, תהנה. שלום אדוני. נתתי לי מישהו מחבט בייסבול בגב, אני בורח. אחי, אני מרגיש כמו שאני עם מהיקוזה, יש לי כזה עוזי כזה. אני עושה דרייב ביי לאנשים. פשוט עובר לידם, חויר אותה. מתי אני? איפה אתה? אני פה, ואתה קצת מעצבן אותי. אני ממש לא הולך לעיר, מתן. זה מה שאתה חושב. תקשיב, גם יש לך באונטי וגם לי יש מפה. זה לא הכי עוזר לך לנסות לבלבל אותי. כן, אבל זה סתם מצחיק. מלא כמעט התקעתי באוטו. אוי לא. אוי לא, אוי לא. איפה אתה? שיט מים. אוי, זה המצחיק. אוי, הפלת את עצמך למים? כן. אני לא אתרחק יותר מזמן בזמן שאתה קורא. אני לא אתרחק יותר מדי בזמן שאתה קורא לאופנוע שלך. תודה רבה. אתה מאוד נחמד. קראת לו כבר? עוד לא, אני עכשיו קורא לו. אני הולך לתעלה. אוקיי, רגע. לא, אני רק מודיע לך שיש לך יותר קל. אוקיי, תודה. חבר טוב. אני רוצה להשאיר עליך. אני לא יכול להזמין אותו לפה, חכה. חכה, אני הולך ברגל. תראי לי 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 לי. אוי לא! האופנוע שלי עף איזה 1.5 קילומטר באוויר. ואתה נפלת ממנו, נכון? כן, אני פשוט כזה נופל מפילה קטנה של 2 מטר. הוא עף איזה 20-30 מטר ממני. אוי לא, האופנוע שלי מתחיל לעשן. זה לא טוב. זה מעולה. טוב, אז מה? הכל יהיה בסדר, אחי. יש לי רעיון. טוב, תעצור שנייה את המרדף שלך. אל תדאג, אני עם אוטו מהרחוב, אני לא אשיג אותך בזמן הקרוב. באמת? אתה לא הזמנת את האופנוע שלך? לא, זה לא נתן לי. לך תיקח אותו מאיפשהו, לא? עוד מעט. מה אתה עושה אז? פתאום אין עליך באונטי. אני יודע. נחש מה עשיתי? מה עשית? התאבדת. לא, תיקנתי את האופנוע. הלכתי לאלפנטוס קאסט. לא, אתה מזמין את האופנוע שלך או מה? כן, אני עכשיו מזמין אותו. רגע. טוב, אני ממש לא הולך לכיוון אמצע העיר, אין לך מה לחפש לי שם. אוקיי. אוי, לא. לא, עכשיו זה רציני אחי. אני עפתי כל כך. לא טוב. האופנוע שלי מעליי. כאילו, הוא קומה מעליי מהאיפה. אוי, זה נורא. אוי, זה לא טוב, אני הולך למות. אני מקווה שהאופנוע שלי פה... אוי, הוא שם. איזה מזל. איזה מזל. איזה מזל. אופה. אני יורד חזרה. אני ממש לא יורד חזרה לתעלה. ברור שלא. למה שתהיה כל כך דפוק ותעשה את זה? דפוק לרדת חזרה לתעלה? כן, קצת. לשבור את זה. טוב, לא נראה לי שתיקנתי את האופנוע עכשיו, זה לא שלוש שנייה, או שוב.
טוב, נצטרך למצוא פתח. תחזור חזרה. אוי, הרגתי פה מישהו. זה לא היה נעים. האופנוע שלי לא תקוע שם, נכון? למה זה מתיישב לי מאחורה באופנוע שלי? אתה לא מאחוריי או משהו, נכון? לא. איפה אתה? ניסיתי לצלוב אותך, לא עבד לי. אל תנסה. זה לא רעיון שלך. מה, אתה על ה... יש פה שוטר. כן. קשור לזה? לא, מה פתאום? אולי בטעות פוצצתי אוטו. בטעות. השוטרים הוא שם. הוא שם, אדוני השוטר. יש לידי ניידת, היא רואה אותי, אל תדאג. אני רק מנסה להיות אזרח טוב. כן, אזרח מעולה אתה. אני יכולה לעלות עליה. אתה בחיים לא תתפוס אותי. אני ממש לא עולה על הרכבת. כן, עדן, אני יודע שאתה כבר ממש לא עושה מלא דברים. טוב, אתה בא או מה? לא. אוי, יו, אתה מעליי. איך הגעת לשם? לא יודע. איפה אתה? אוי, לא, אתה מנסה לתקוף אותי. אוי, לא. אתה יכול להספיק, זה לא נעים לי. אני אשתדל שלא. אני עם האופנוע שלי. כן, באמת? נשבע לך. מה? קרה פה משהו לא הגיוני. מה? נתקעתי בקטנה באוטו ועפתי 100 מטר. אוקיי. הנה אתה. שלום חמוד, חמוד. עדן, אתה מתחיל לעצבן אותי. מה טוב? אוי לא, אוי לא, אוי לא. חכה, יצאתי מהמשחק בטעות. אוי, יצאתי מהמשחק בטעות. לחצתי בטעות על הכפתור של ה-PS4. שיט. שיט, לא פניתי בפנייה הנכונה. אוי, לא, מה זה היה? רגע, איפה אתה חמוד? אני פה, חכה. אני לחכות, תחכה. תחכה אתה. יאללה, אם אתה רוצה לחזור אליי, בוא. בוא. אני מחכה לך כאן. מה זה היה? גם לי קרה אותו דבר מה שאתה אמרת. נתקעתי בקטנה באוטו ועפתי כמו שעפתי מסוף. אוי לא. אוי לא! אוי לא, זיגזג. אוי לא, איפה אני הולך? טוב, די נמאס לי מהמרוץ הזה, ונראה לי אנחנו נסיים את הסרטון. לא, אתה עוד שם. עפתי מהאופנוע. לא, אני לא. יש אלוהים, הוא כואב אותי. יאללה, בוא. בוא, אנחנו נסיים את הסרטון. טוב, אז לי היה ממש נעים להכיר אתכם. אני אמשיך לעלות סרטונים. מקווה שהם יהיו כמה שיותר טובים. תגיבו על הסרטונים, תגידו לי מה דעתכם. וזהו. אתה רוצה להוסיף משהו? גם רוצה, היה לי מאוד כיף. אני מקווה שאתם גם נהנתם. יהיו לנו עוד סרטונים בהמשך. מקווה לראות אתכם. ולסיום סיומת, אללהו אכבר. ביי. יאללה, ביי אנשים.